תודה רבה לי. תודה לי. ערב טוב לכם, שלום יועז. שלום מיכל. פרשת הצוללות מסתעפת, איש העסקים מיקי גנור בדרך להסכם עד מדינה. ובעקבות ההתפתחות בחקירה, הגרמנים דוחים את החתימה על מזכר ההבנות למכירת שלוש צוללות שנועד להתקיים בשבוע הבא. יום הדיור הציבורי בכנסת, עשרות אלפי דירות ריקות שוקצו, מעל 1,000 דירות נמכרו, אבל האם זה מספיק? מיד שיחה עם חברת הכנסת אורלי לוי אבקסיס, גם על זה וגם על הפוליטיקה מסביב. הן רצו להיות בנות מאז שהן זוכרות את עצמן, בדרך הן חוו שנים של תחושת חריגות ודחייה חברתית עד המהפך. שתיים ממשתתפות שיחת בנות יהיו כאן איתנו בהמשך. ומחר זה יקרה שוב על בימת הפארק, שירח אין ספור מופעים וקונצרטים, תעלה להקת רדיוהד, אבל מסתבר שלא כולם מתרגשים מהרעיון, במיוחד השכנים שגרים באזור של ההופעה. שבע אקטואלי, אנחנו מתחילים. ואנחנו פותחים בגילויים החדשים על הקשר בין עסקת כלי השייט לאישור הישראלי למכירת צוללות תוצרת גרמניה למצרים. בזמן שנמשכים המגעים לגיוסו של מיקי גנור כעד מדינה, מודיעים הגרמנים על הקפאת ההסכם למכירת שלוש צוללות. ההסכם הזה תוכנן להיחתם בשבוע הבא. מיד נשוחח כאן עם אורחנו, אלוף במילואים גיורא איילנד ותת ניצב בדימוס רפי יפה. אבל אנחנו נפתח בך, רועי ינובסקי כתבנו, נדבר איתך על מצד הנשאלים בפרשה שמתרחב, וגם כפי ששמענו במבזק, עמוס גלעד, ראש האגף המדיני-ביטחוני לשעבר במשרד הביטחון, מגיע למסור עדות במשרדי להב 433, רועי. אז נכון, מיכל, מה שקורה עכשיו זה כמה התרחשויות בחקירה ברגעים שאנחנו מדברים בלהב 433. דבר ראשון, וזה הדבר המשמעותי ביותר, זה גנור שממשיך לנהל את המגעים לקראת הסכם שבו הוא יהפוך להיות עד מדינה. מי שמנהל את המגעים עבורו הם עורכי דינו אלי זוהר ואילן סופר. הם נמצאים כל היום בלהב 433 ומנהלים מגעים מול המשטרה. דבר שני, זה אותה עדות של עמוס גלעד, עד לאחרונה ראש האגף המדיני-ביטחוני במשרד הביטחון. הוא מעיד, הוא יכול להעיד על כל התקופה שבה גנור היה נציג של טיסנקרופ, בעצם מ-2007 עד היום, תקופה של 7 שנים, שהיו בה עסקאות ביטחוניות רבות. על כך הוא נשאל, גם על עסקאות הצוללות, גם על עסקת כלי השייט. ובמקביל, נמשכת החקירה גם של החשודים האחרים, גם של אבריאל בר יוסף, גם של צ'ייני, והחקירה הזאת נמשכת כשהם יודעים שגנור במקביל מנהל מסע ומתן על אותו עד מדינה, ולכן נראית אחרת גם ממה שנראית. לפי מה ששמענו, יש מישהו שרוצה להיות להצטרף לחבורת עדי המדינה? אז כך, כרגע החקירה נמשכת בשעה שגם בר יוסף וגם צ'ייני יודעים שגנור מנהל מסע ומתן. גם להם, לפי מה שאנחנו הבנו, לכל החשודים בעצם הוצע לשתף פעולה בדרך כזו או אחרת עם המשטרה ולזכות להקלות. לפי מה שראינו עד עכשיו, זה לא הגיע לכדי איזשהו הסכם או איזשהו הסדר. כל חשוד דבק בגרסתו. רק גנור הוא זה שהגיע לכדי סיכום, בוא. כמעט סיכום עם המשטרה, שהוא מגיע למעמד של עד מדינה, ואת זה אנחנו נדע בימים הקרובים לאן זה הולך. תודה רבה, רועי. תודה רבה, רועי, על העדכון שלך. ואנחנו נהיה עם האורחים שלנו כאן באולפן, גיורא איילנד ורפי יופה. שלום, יופה. ערב טוב לכם, יפה, כן. גיורא, נתחיל בחיים. נברח לרגע מההיבט הפלילי של הפרשה הזאת ולעניין כתבי האישום. יש כאן גם סוגיות נוספות בהיבט הציבורי, ואתה כותב על זה היום בטור מיוחד לידיעות אחרונות. סוגיות שצריכות להיבדק, אולי בעיקר על שבירת הכללים הזאת של האופן שבו מתנהל אותו רכש ביטחוני, בלי ששר הביטחון יודע, בלי שהרמטכ"ל יודע. ודיברת על הקמת ועדת חקירה בלתי תלויה, ועדת חקירה מקצועית. תראו, בואו נשים רגע בצד את ההיבט הפלילי, ובין אם הוא ייגמר בכלום ההיבט הפלילי, או שהוא ייגמר באנשים כאלה אחרים ולא יגיע לדרג הפוליטי. האם לכאורה בדרג הפוליטי הכל בסדר, ואפשר לעבור לסדר היום? התשובה היא ברור שלא. ויש בפרשה הזאת לפחות 6 מקרים, אני לא אפרט כרגע את כולם, שכל אחד מהם מעלה סימני שאלה מאוד קשים ביחס להתנהלות. וההתנהלות בכל 6 המקרים יש בהם באופן קיצוני 3 ממדים. אחד זה שטחיות, הייתי אומר משהו שנראה כמעט גישה הזויה כמעט באופן שבו החלטות מתקבלות ומשתנות. הדבר השני, הסתרה כנראה שיטתית של מידע גם משר הביטחון, גם מהרמטכ"ל וגם כמובן מאנשים נוספים.
והדבר השלישי, שבירה מוחלטת של ההרגלים ושל הנועלים ביחס לשאלה מי עושה מה. אולי נקודה אחת על הדבר הזה. ברור רגע, אבל גיורא, דווקא על הדברים שאמרת. בסוף אתה יודע, יש התנהלות תקינה של מדינה דמוקרטית. זה בסדר שדרג מדיני ניקח פה, יחליט, בניגוד לדעת כל אלה שתחתיו, גם אם הוא לא אומר להם. לא, זה בדיוק הקו ההבחנה. יכול ראש הממשלה בדיון, אגב, זה מה שקרה עם הצוללת השישית, הצבא התנגד, ראש הממשלה ושר הביטחון דאז ברק היו בעד, וכפו את דעתם, וזה בסדר גמור שמשהו מוביל לדיון. אבל לא יכול להיות שהצבא, למשל, מגיש את התוכנית שלו, תוכנית גדעון, תוכנית רב שנתית, שעובד עליה במשך שנה. ומה זה תוכנית רב שנתית? כולה איזונים בין דברים. הרי תמיד השאלה היא לא מה אתה רוצה, אלא על מה אתה מוותר בכדי להשיג משהו, ובסוף מסתכמת על כך שאנחנו נשארים עם 6 צוללות לצורך העניין, וראש הממשלה מתכוון לקנות עוד 3 צוללות בלי שאף אחד יודע מזה. שזה מהכסף של הצבא, שהוא יגלה שיש לו בור במקום אחר. ודאי, זה כמו שיסע ראש ממשלה לארצות הברית, ויחליט לקנות עוד 2 טייסות F-15, ומפקד חיל האוויר ישמע על זה בעיתון. הרי זה דבר שהוא לא קשור לסמכות, הוא קשור בדיוק להתנהלות. מה באשר לשאלת העיתוי? למי היה כל כך דחוף לעשות את זה בזמן המדובר? אז עוד פעם, זה מסוג הדברים, אני לא רוצה להיכנס לשאלה של מה היה המוטיב. נגיד לצורך העניין, מה שנקרא, עניין החפות עומד לצידו של ראש הממשלה ושל אנשים אחרים, ושלא היה להם שום מניע זר, ובטח לא מניע פלילי ולא מניע מושחת בעניין הזה. אז מה? יש פה פשוט תהליכים בלתי תקינים בעליל שהתוצאה שלהם הם בזבוז כסף מצד אחד ופגיעה מאוד משמעותית בביטחון מצד שני על ידי שורה ארוכה של, של נושאים שאי אפשר להישאר איתם ברמה של אז רגע, תרם נחזור אליך. רפי, תגיד, למשטרה, אתה יודע, זו פרשה ביטחונית, מסובכת, שהחוקרים עצמם, אני בטוח, לא מצויים בפרטים של איך צוללות, כמה צוללות. יש להם בכלל את הכלים להיכנס לעובי הקורה בהקשר הזה? יש מנדט... על המנדט אני לא שואל. אני שואל באמת, אם אפשר לרדת לדברים שגיורא מדבר עליהם. אני חושב שיש את הכלים, אבל אם נצא רגע הצידה ונלך לפרשת הרפז, לדוגמה, המנדט של המשטרה היה לחקור את זיוף המסמך. לא עזר שום דבר. כל האג'נדות וכל הסיקור התקשורתי שהיה סביב העניין הזה, לא עזר כלום. אמרנו, אנחנו לא חוליה של אסא קשיר, אנחנו חוקרים מנדט, זיוף, מסמך, ולא מעבר לזה. לא באנו לעשות סדר בצבא. לשאלה שלך, אם יש את הכלים? יש את הכלים. בוודאי, המשטרה יודעת, היא עושה את זה מול הפרקליטות. גיורא איילנד חושב קצת אחרת, נכון? בהחלט, אבל בוא ניתן, כן. מול הפרקליטות, והם יודעים מה הם צריכים לעשות. לאן זה ילך, אנחנו לא יודעים. בעניין של העד מדינה, אני חושב שזו השאלה כרגע המחרת שיש בסיפור הזה. אנחנו לא יודעים כרגע לאן זה ילך. יש פה נקודה אחת שיכול להיות, לדעתי, הפרסום של עצם העובדה שיש את המסע ומתן מול עד המדינה, היה קצת מוקדם מדי. או שזה מניפולציה. אני לא בטוח. באיזה מובן, אבל מוקדם מדי, למה? אני הייתי הרבה מאוד זמן שם בסטטוסים הכי בלב 433, ואני חושב שאין את המושג הזה. אבל אם... מה, אין מושג מניפולציה? להגיד כאילו מישהו הולך להיות עד מדינה כדי למשוך אחרים? זה נראה לי טריוויאלי. לשחרר את עורך דין שמרון לחול כדי להרחיק אותו מהזירה הזאת? יש תהליכים בחקירה שאפשר להשתמש בהם, יש דברים שאפשר לגרום להם כדי למנף את החקירה. אבל בתוך העניין הזה, קחו מצב שהמשטרה מנהלת מסע ומתן איתו, חותמת איתו על הסכם, ותוך כדי שהיא חותמת איתו על הסכם, משחררת אותו בסוג של 4-5 ימים מעצם, משחררת אותו, ושמה עליו מכשיר כדי לתמוך בראיות שהוא מסר כעד מדינה. כי יכול להיות מצב עכשיו, במצב הנוכחי עכשיו, שהמסע ומתן הזה יתפוצץ. מה הכוונה יתפוצץ? יכול להיות שאחרי שלב מסוים יבוא המשטרה ויגידו לו, אדוני, מה שאתה מוסר לנו כרגע... לא שווה כלום. לא שווה לעשות איתך עסקת טיעון, ולכן אנחנו לא עושים איתך את העסקת טיעון. יכול להיות שהחומר שהוא ייתן הוא חומר טוב, ראייתי ומגובש, וזה מה שהמשטרה צריכה לבדוק אותו עכשיו, בתקופה הזאת, כדי להגיד לו... אבל המשטרה מחליטה לחתום על הסכם עם עד מדינה אחרי שהיא יודעת מבחינה מודיעינית כל מה שיש לו לומר לה, לא אחרת היא לא תחתום איתו ולא תציע לו את ההסכם הזה. מן הסתם זה לא צריכה להיות הדמות הראשית בכל הפרשה. יכול להיות שזה המצב, אבל זה יותר נמצא בתוך התהליך. הרי יכול להיות שהוא בא לחקירה בפעם הראשונה, לא בטוח שהוא עמד לו בראש שהוא רוצה ללכת ולחתום על הדבר הזה. ככל שהוא נחשף לחומר הראיות, תוך כדי החקירה, בצד השני, ככל שהוא שומע מה קורה בתקשורת, שמדובר בפרשה הביטחונית החמורה ביותר, והוא נכנס לאיזשהו חשבון יחד עם העורך דין שלו, הוא אומר, אני עושה חשבון עם עצמי עכשיו. מה המשמעות של מה שיכול להיות? בואו. והוא בתוך תוכו, הוא יודע
אם יש לו אלו. ולקח את זה בניגוד לדעתו של עורך הדין שלו. אז רגע, נחזור אליה. נכון, נכון מאוד. רגע, גיורא, שנייה אחת. אני זוכר אותך מהעבר מדבר על ועדות חקירה, לא בצורה תמיד כזאת חיובית. לא תמיד ועדת חקירה ממלכתית או משהו. אתה יודע, לפעמים זה דרך שבה מורידים ראשים או סותמים חורים. למה דווקא כאן, במקרה הזה, עם כל התסבוכת, אתה צריך להמיס על זה עוד איזה נדבך? אני אסביר. א', אני בעד תמיד לתחקר דברים. אני לא בעד לערוף ראשים, ואתה גם מכיר את זה מחקירות שאני ניהלתי. חשבתי שאז, ואני גם חושב היום שפעלתי אז נכון, ביחס לי ללמוד מה אפשר ללמוד על מנת לתקן. במקרה הספציפי הזה, אני בטוח שחוקי להב 433 יודעים לעשות את העבודה הנהדר, ואם אנחנו לוקחים את נושא של הרפז לדוגמה, זה בדיוק סוג הדברים שהם מתמצאים בו, איך למצוא מי מזייף ומי משקר, בזה כנראה הם יותר טובים כל דבר אחר. אבל אם אתה צריך לקחת נושא כמו איך מתנהלת מדינת ישראל מול מדינה שלישית ביחס למחירות נשק למדינות ערב השונות, זה דיסציפלינה מורכבת מעין קבועה. היא בדרך כלל לא נעשית במסמכים, זה שיחות דיסקרטיות. אני אומר לך בתור אחד שהשתתף בדיונים כאלה מול האמריקאים ביחס למעקר המלא. ומהכירותך זאת טעות הייתה לאפשר, להסכים להעברת נשק הזה למצרים? תראה, התשובה באופן עקרוני ודאי שנכון היה להתנגד. אבל הרבה פעמים זו שאלה של מנוף כפול. איזה מנוף יהיה לך על הגרמנים במובן עד כמה אתה רוצה לקנות או עד כמה הם רוצים למכור, ואיזה מנוף במידה מסוימת יש להם, נגיד, על הצד השני. זה מסע ומתן משולש שאתה עושה אותו עם צד אחד כשהצד השלישי, אותה מדינה ערבית, לא נמצאת בחדר, וזה עולם מושגים הרבה יותר מורכב מאשר העולם שממנו באים אלה שעושים את התחקיר הפלילי הזה או אחר. והנושא זה כמו יתר הדברים שקשורים לאיך מדינה מתנהלת, ומה בכלל סמכויות משרד הביטחון, ומה בכלל ניתן לקבל החלטות במדינת ישראל בלי אויים שרמטכ"ל יודע או לא יודע מהם, זה לא דברים של משטרה, ולכן אותם צריכים לתחקר. עכשיו, אני לא אומר ועדת חקירה ממלכתית, אם אתה שואל אותי באופן הכי מינורי, אם הפוליטיקה לא הייתה יותר מדי פחדנית פה, אז ועדת משנה של ועדת החוץ והביטחון הייתה מתחקרת את האירוע הזה, וזה מה שצריך לעשות. שאלה אחרונה לרפי לסיכום, האם ראש הממשלה, כמי שאישר את פרשת הצוללות ומקורב למעורבים בפרשה, צריך להיחקר לפחות בשלב הזה כעד, לא כחשוד? תראי, השיקול אם להגיע אליו לחקירה הוא נתמך בכל מה שהוא מצטבר כרגע. הפרקליטות הוציאה הודעה לפני כמה ימים שלפחות בשלב הזה עד כה היא מזכה אותו מהעובדה שהוא צריך למסור. מה התפתח בחקירה הזאת? אף אחד לא יודע. הטוויסטים פה בעלילה יכולים... אז אנחנו נמשיך ונצפה בעלילה המוזרה הזאת. תודה רבה לך, תודה רבה לך גם גיורא אילן. אנחנו עוברים לביקור, ביקור ממלכתי. ממש בשעה הזאת חותם ראש הממשלה נתניהו, ביקור מוצלח בהונגריה. עכשיו הוא נועד עם הנשיא שמוקדם יותר התבטא באופן יוצא דופן, ואמר, יוצא דופן הונגרים אגב, אמר, העם ההונגרי עשה שגיאה היסטורית שלא סייע ליהודים בשואה. אנטוניה ימין מצטרפת אלינו בשידור ישיר מבודפסט. שלום לך. אנטוניה? שלום לכם. תגידי, קודם כל ראיתי שזרקו את העיתונאים מאחור שם, לפחות העיתונאים ההונגרים. את קיבלת מקום מתאים? תראה, זה כמובן החוצפה הישראלית. מי שמגיע ראשון, ואנחנו הישראלים כמובן הגענו ראשונים, מיד הצבנו את המצלמה ועמדנו מקדימה. לגבי העיתונאים ההונגרים, הם באו מאוחר מדי. יפה. תגידי, מה אפשר להגיד על הביקור הזה? שמעתי שנחתמו הסכמי תרבות, שזה משמח, אבל את יודעת, אנחנו פה, מירי רגב עסוקה בדברים אחרים כשרת התרבות, לא על תרבות הונגריה. והסכמים כלכליים, יש איזה משהו שאנחנו לא יודעים, שאפשר לקחת מהונגריה או שהם צריכים מאיתנו? ניסיתי לבוא איך קוראים לה אוגה מקודם, נכון? קיורטוש. קיורטוש, כן. קיורטוש. קיורטוש, כן. כן. תראו, באמת היום בבוקר ראש הממשלה בנימין נתניהו נפגש עם מקבילו ראש הממשלה ההונגרי ויקטור אורבן. מדובר בקבלת פנים מאוד נעימה, מאוד חמה. ראש הממשלה מגיע לפרלמנט כאן בבודפשט ובעצם מתקבל בקבלת פנים בשירת התקווה. אחר כך הם ממשיכים למפגש עבודה שאורך שעתיים, יוצאים החוצה אל העיתונאים ובאמת חותמים על הסכמי שיתופי פעולה בנושאים כלכליים, טכנולוגיים ותרבותיים.
מודיעים, אבל מה שבאמת מעניין זה בעצם מה שקורה אחרי במסיבת העיתונאים שהם עורכים. שם ויקטור אורבן יוצא בהצהרות די יוצאות דופן לגבי האנטישמיות. אני מזכירה, רק בשבועות האחרונים הוא פרסם כאן את קמפיין המודעות נגד המיליארדר היהודי ג'ורג' סורוס, הדאיג את הקהילה היהודית, הקהילה היהודית חששה מגילויי האנטישמיות מוגברים, ופתאום אורבן יוצא אל הבמה ואומר, אנחנו הולכים לדאוג לאזרחים היהודים שלנו, אנחנו הולכים לדאוג לביטחונם, ויותר מזה, הוא אומר, אנחנו ההונגרים עשינו טעות, אנחנו פשענו, אנחנו חטאנו בעבר במלחמת העולם השנייה כשלא סייענו ליהודים. ראש הממשלה בנימין נתניהו כמובן מאוד מרוצה מהאמירות הללו. מצד שני, צריך לומר, אני כבר שומעת כאן קולות של עיתונאים יהודים מקומיים שאומרים, ההצהרה של אורבן לא מספיקה, הרי בסופו של דבר אורבן לא באמת לקח אחריות על המעשים של ההונגרים. לקח 70 שנה, אנטוני אמין. בסך הכל אמר, אנחנו מצטערים. כן, גם זה משהו. רק 70 שנה. הוא אמר, אנחנו מצטערים שלא סייענו ליהודים, אבל הוא לא בעצם לקח אחריות על העובדה שההונגרים ממש שילחו את היהודים והשמידו אותם יחד עם הנאצים. תודה רבה על הדיווח שלך, אנטוניה, ואתה יודע, לזה קוראים זיכרון... לא טיילתי שם, אבל רציתי לדבר, לומר מילה על זיכרון קצר, בגלל שלפני שבועיים וחצי, ערב הביקור, הייתה איזו מיני תקרית כזאת, שאורבן שיבח את מנהיג ארצו בזמן השואה, כן, וגם כל הקמפיינים ג'ורג' סורוס, ובינתיים הקמפיין, הוא אמר שהוא הוריד את הקמפיין, נעלה את הקמפיין, סיפור שלם. אז נחזים באמירות כאלה. כן, אבל אם זה מה שהשגנו מהביקור, אז גם טוב. וגם משהו. נצא להפסקה קצרה, כן. מיד אחריה יום הדיור הציבורי, וחברת הכנסת אורלי לוי אבקסיס, כבר חוזרת. מיד, בזמן אמת. הווינר זה האלוהים שלך. כסף 5,000 ו-4,000 וגם 20,000. גנבתי כסף מהחשבון של סבתא שלי. למי שאין מממן את הכדורגל הישראלי, אתה לוקח הלוואה על הלוואה ומתחיל להסתבך. אתה הולך לשוק אפור. 10,000 שקל אני צריך. אני חייב, הראש שלי על הגרדום דארגני. זה קזינו. המדינה צריכה להתערב. זמן אמת, מיד אחרי חדשות הערב. הלילה במועדון תרבות, 18 שנים לפטירתו של מאיר אריאל. הבנים שחר ואהוד בריאיון וגם טעימה מוזיקלית מהמורשת של אבא. הלילה אחרי חדשות הלילה. כאן בצד פתאום אני מרגיש כמו הפרעה. מוניקה סקס מגיעים אליי לתת בראש בקארפול קריוקי. איזה כיף! אל תפספסו, הופעה פרטית כאן באוטו שלי, כולל הדרן! אין לדרן. אין לדרן. אין לדרן. אין לדרן. אין לדרן. דיברנו על זה, דיברנו על זה. קארפול קריוקי, מחר ב-10. במדינה שקרועה בין ימין ושמאל, בה כיתוב קיצוני ומסוכן מאי פעם, כל דבר קטן יכול להדליק מלחמת אחים. ובשביל זה אנחנו פה? אולי כל אחד יגיד את השם שלו ואת המחיר שהוא עשה. זמרי, אמצעי המניע היעיל ביותר אצל בדואים. שיטול קצבת ילדים. כעסו על ביבי, על הגלידה, כי ראש הממשלה של הימנים לוקח מנגלית עליו, ראש הממשלה האחרון של השמאל הסתבק בשלושה כדורים. מה ההבדל בין ניסן סלומיאנסקי לחנן בודלט? 5-6 בנות. אבל בסופו של יום, כולנו אחים. עד כאן, חמישי, אחרי המרדף, כאן בארצה, דיגיטל, רדיו, טלוויזיה. מתרחבת המחאה על אמצעי הבידוק החדשים בכניסה להר הבית בעקבות הפיגוע בסוף השבוע. תנועת הפתח הכריזה על יום זעם מחר, ומשאר העריות מצטרפת אלינו ורד פלמן, כתבתנו, עם העדכונים על ההיערכות של המשטרה לאיום הזה להכרזה של הפתח. ורד. כן, מיכל, אז אנחנו נמצאים סמוך לשאר העריות. אני יכולה לומר לך שכבר נציגים של הפתח נמצאים כאן מאחורינו. במשטרה אומרים שלפי שעה אין איזשהו מידע משמעותי על הפרות סדר שמתכוונות להתקיים מחר ביום הזעם הזה שהוכרז על ידי הפתח. אבל כמובן שהמשטרה נערכת בכוחות מתוגברים. לפי שעה אין איזה שהם חסימות או מגבלות כלשהם שהמשטרה תציב מחר. אבל כמובן הכל דינמי בהתאם להערכות מצב בשטח עד מחר בבוקר.
הבוקר, ובהתאם כמובן לאירועים שיקרו מחר. וכאן היום, מיכל, היה היום, אפשר לומר, עד כה שקט. תודה רבה, ורד. תודה, ורד. ושכך יישאר גם. מה? תראי איך כל אחד והמזל שלו. אנטוניה בהונגריה, והיא תקועה כבר בשער הזה איזה 3 ימים. ממלאת את שליחותה ותפקידה יפה מאוד. אנחנו בעניין אחר, סערת חוק האימוץ נמשכת אחרי שזכה לגינויים מחברי הקהילה הגיעה על כך שהוא לא פוצה פה, אל מול מדיניות שהתנגדה לאימוץ ילדים על ידי הורים גאים. חבר הכנסת אמיר אוחנה מרים את הדגל, או מרים דגל אדום אפשר להגיד, ואומר עד כאן, לא אצביע עם הקואליציה עד שתשונה עמדת המדינה. רק אתמול אירחנו כאן באולפן את אמיר פי גוטמן שתקף את חבר הכנסת ואמר את הדברים הבאים. יושב חבר הכנסת אמיר אוחנה מהליכוד, כולם עדיין מחכים לתגובתו, לשמוע מה על האיש שנורא קל לו. לא שמעתם אותו? לא, ברור שלא, תראי. בסופו של דבר הוא נוח לו. נוח לו כמו שיחסית נוח לי. אני שם את עצמי באותה קבוצה של אנשים שכבר השיגו הרבה מהמטרות האלה וניצחו. ויש פה ילדים במדינת ישראל שזקוקים לבית, שזקוקים לחום, שזקוקים לאוכל, ואנחנו יכולים לתת להם, כי אנחנו אוהבים, ואנחנו רוצים להעניק את הדבר הזה, ואני מזמין גם את גברת שקד הנכבדה שיושבת במרכזה של מדינת תל אביב, ובעצם עובדת על המון המון אנשים בעיניים. והיום, כאמור, מפרסם חבר הכנסת אוחנה פוסט לוחמני בעמוד הפייסבוק שלו, וכותב כך, קו פרשת המים, עד עכשיו הצבעתי עם הקואליציה בכל נושא, נושאים שאני אשלם איתם ונושאים שאינני אשלם איתם. חייתי בפשרה בין הרצון לקדם שוויון חירויות לבין הצורך בתחזוק קואליציה, המבוססת גם על קולות של אלה שהעניין הלהט"בי אינו מתיישב עם השקפת עולמם. אני מודיע בזאת, אומר חבר הכנסת אוחנה, שעד שההחלטה לא תשונה מהותית, אמרנו את זה, ונושא האימוץ ייבחן בכל מקרה לגופו ובאופן שוויוני שאיננו מפלה, לא אצביע עם הקואליציה. 2017 תתקדמו, ובשעה האחרונה הפרקליטות מבקשת לדחות את הדיון בבג"ץ בעקבות בקשה של שר הרווחה לבחון את הנושא מחדש. אבל אוחנה, לא? אני עוד אתמול אמרתי לאמיר שהוא לא על תקן חבר הכנסת ההומו, שהוא על תקן חבר הכנסת מהליכוד, אבל כנראה שזה כן השפיע עליו כל הלחץ הזה. אתה אומר שבגלל שהוא שמע אותך, אז... לא, אם הוא שומע אותי הוא לא היה מפרסם. אבל יש הרבה מאוד אומנים שהצטרפו למחאה, עם הרבה מאוד היגיון מאחורי זה. טוב, אוקיי, נמשיך. היום צוין בכנסת, יום הדיור הציבורי. זמן טוב מבחינתנו לשאול כמה שאלות בוערות ולשוחח עם מי שמבחינתה כמעט כל יום במשרד הוא יום הדיור הציבורי. חברת הכנסת אורלי לוי אבקסיס, שלום לך. שלום גם לכם. אז קודם כל, זה שזה יום הדיור זה נורא נחמד, וזה שהתנהל דיון זה גם נורא חשוב, ואפילו מריבה משפחתית הייתה שם. לא, מריבה לא הייתה, בוא לא נגרים. חילופי דברים משפחתיים. הרבה יותר רגוע מהדרך שבה אנחנו אצלי במשפחה. אורלי ואחי, אני לא אכנס למריבות משפחתיות בין אורלי לאחיה בכנסת, זה לא באמת. סגן שר השיכון ולוחמת השיכון מהאופוזיציה. אבל באמת באמת השאלה שלי, האם משהו משתנה או שאנחנו עוד פעם בוחשים עליו? תראה, משהו משתנה לא בקצב שיכול להביא באמת לשינוי מהותי בפני החברה בישראל. כי בסופו של דבר, אם קודם היינו בממשלה שלא עניין אותה הדיור הציבורי, אני רוצה להזכיר לך שאני נכנסתי לכנסת בכנסת ה-18, והמחקר הראשון שרציתי לבדוק זה מה קורה עם הדיור הציבורי. זה אותם ילדים שאני גדלתי איתם, שאני ידעתי מה זה שיקום שכונות חברתי, שאני ראיתי את הילדים שיוצאים מתוך הדיור הציבורי והקטינו להם את החלומות, ובסופו של דבר, אותם אנשים ששרדו ויצאו מתוך אותו הסללה כמעט בטוחה להיות לעד בשולי החברה, הצליחו להרים את הראש ולזקוף את הראש. אז כמעט ושיקום שכונות חברתי כמעט ולא קיים. אני הצלתי אותו בתקציב הקודם, כי הוא היה מתוחר אפס בתקציב המדינה, באיותו של שר האוצר משה כחלון. והדברים קצת מתחילים להשתנות. אבל אם אתה שואל אם זה בקצב שאנחנו נראה תוצאות אמיתיות, לא. כי עדיין אנחנו נמצאים בצמצום מאגר המלאי של הדיור הציבורי. לא ייתכן שכל פעם הבאים ואומרים לנו, הנה, קנינו 1,000 דירות. אז נכון, הכל זה יחסי בחיים, אמר את זה גדול ממני. אבל אם אנחנו מתייחסים לתקופה של אורי אריאל ושר האוצר יאיר לפיד, אז באמת יש שינוי גדול. כי אז קנו 6 דירות, והיום קנו 1,000 דירות. אבל אם תשאל כמה דירות... אבל משרד השיכון מוציא היום הודעה להישגים חסרי תקדים בשנתיים האחרונות. אני יכולה לצטט לך אותם. חלק מהם זה הצעות חוק שלי שעברו ואומצו על ידי הממשלה. הנה, יש לי אותם לפניי. למעלה מ-600 דירות שהיו ריקות הוכלסו, 3 מסלולים לטובת זכאי הדיור הציבורי. בואי, כדי שנבין מה עומק הבור, כדי לדעת מה אנחנו צריכים למלא בו. כדי שנבין, במדינת ישראל יש היום בסביבות ה-55,000 דירות בדיור הציבורי.
היום מדינת ישראל מממנת חלק מסוים בשכר דירה ל-159,000 משפחות. כמה זה עולה לנו? זה עולה לנו 1,600,000,000 בכל שנה. אנחנו זורקים כסף, אנחנו מציטים את שכור הסכור. וכמה היה לבנות את הפער של דירות? אז מה שקורה הוא נורא פשוט. אם המדינה נותנת בכל שנה 1,600,000,000, את הכסף הזה היא יכולה להבטיח, כמו במשכנתא למשל. היא יכולה בכל שנה בעצם להגיד לבנקים, בואו, הרי זה הכסף הכי בטוח, זה כסף של המדינה. בואו נתקדם עם זה, וביחס לזה אנחנו עכשיו נבנה דירות. לגבי המחיר למשתכן, הצעת החוק שלי דיברה על 7%, אבל נגיד 5% החליט שר האוצר ושר השיכון בדיור למשתכן, ודרך אגב זה תמיד בסמוך ליום דיור ציבורי שאנחנו עושים בכנסת, אז הישגים יש. אבל חוץ מהצהרה עוד לא ראינו את התוכן, עדיין לא ראינו שזה עבר לחקיקה. 159,000 זה הרבה מצביעים. כן, אבל יש ביקורת חריפה מאוד על התנהלות משרד השיכון, אז אנחנו חייבים... כדי שנגיע גם לביקורת ולא רק להישגים. לא, אז אני באה ואני אומרת לך, אני מבקרת, כי זה טיפה בים. אם יש לנו 159,000 משפחות שזקוקות לסיוע בשכר דירה, זה אותה 159 שהיו זכאים, אבל בגלל שלא נשארו דירות, אז העלינו את הקריטריונים עד לכדי כך שאנחנו באים ואנחנו אומרים, לא רק שאת אם חד-הורית עם שלושה ילדים, את צריכה לוותר על המזונות של הילדים שלך כדי להיות זכאית, וגם אחרי שוויתרת, את עדיין לא זכאית לדיור ציבורי, את צריכה להיות נתמכת סעד וקצבאות שנתיים רצופות. מה אומר הדבר? שאנחנו מחלישים את אותם נשים. היום אמהות חד-הוריות עובדות. בסביבות 81% אמהות חד-הוריות עובדות ועדיין בסכנה לעוני. ואנחנו באים ואנחנו אומרים להם, אל תעבדו אם אתם רוצות דיור ציבורי, אל תרימו את הראש מעל המים, וגם אם תעבדו ותקבלו איזה שקל, לא רק שתאבדו את קורת הגג של הילדים שלכם, אנחנו נהיה שותפים בהכנסות שלכם. בואי נעבור לעניין אחר. אותו עניין, אבל קצת שונה. בחירות הבאות את לא יכולה לרוץ במפלגה קיימת. אני מקימה אחת. מה? מקימה? את רצה בראשות מפלגה עצמאית, בלי שום חברות, מוכנה... זו הכוונה שלי, תראה, אני גיליתי ואני לא חדשה בפוליטיקה, כן. גדלתי גם בבית פוליטי, אתה יודע איפה יש את עמדות הכוח, מה היכולת שלך להשפיע, וכשאתה נמצא במצב שבו אתה רואה שכחלק מאיזושהי גלריה, איזה יום אחד אתה משרת איזשהו אינטרס, ביום האחר האינטרס הזה מפסיק, ואז באותה כן, מידה... כן, היית במפלגה מאוד קשה, של כן, ליברמן. כן, אבל שעברתי שם הרבה דברים חשובים, בחלק מהדברים יצאתי לדרך וקיבלתי גיבוי בדיעבד, כי דאגתי לכך שנקבל גיבוי, אבל כשהגיע שעת השין והשעה שבה יכולנו להשפיע על אופייה של הממשלה, הנושאים שבגינם נכנסים לפוליטיקה. אז ורגע מה שהיה בעבר, בעתיד הרי, אם תקימי מפלגה, תהיי מפלגה קטנה, את לא תהיה הרי עכשיו. אבל אני אהיה המפלגה המשפיעה, וזה שאתה אומר מפלגה קטנה, בוא תגדיר לי מה זה מפלגה קטנה. אני לא יודע, אין לי מושג, לא ראיתי את הסקרים שלך. אז דרך אגב, זה לא רק סקרים שלי, מסתבר שכל הקשת הפוליטית עשה סקרים, ובהכנה גם אותי. אנחנו מדברים על למעלה משמונה מנדטים, אבל זה נכון להיום. מי זה אנחנו? אנחנו סקרים. סליחה, מי זה אנחנו? אני שואל, מי זה? אנחנו, זה אני וכל מי שמאמין ברעיון. אולי בהמשך אתה תבין למה אני שאלתי פעם שנייה. את לא מוגחת וככה ישירות ב... תראה, אני לא באה לדבר על אחרים. אני חושבת שאני גם לא צריכה להציג תעודת זהות. הציבור מכיר אותי שלוש קדנציות, נלחמתי בעבורו, נלחמתי כל הזמן בעד האינטרס הציבורי, לרגע לא ראיתי את בעלי האינטרסים. יכול להיות שאם הייתי כזו, אתה יודע, שדואגת לעצמה, אז הייתי נשארת באזור הנוחות, הייתי מתקרבת למנעמי השלטון. בחרתי ללכת למדבר הפוליטי בתוך הפוליטיקה ולזוק את הזעקה הזו, כי את הקול הזה צריך להשמיע. אם לא אני מישהו אחר, ובאין מישהו אחר, אני זו שיהיה בה. כל קורה במדבר. רק אל תשכחי לדבר אל הסלע ולא להקות בו. במדבר זה מסוכן. אם צריך להקות, אני גם יקיד. תודה רבה. תודה לך. משפחתו של יעקב בן סימון בן התשע שטבע למוות בשבוע שעבר באר שבע אישרה לערוץ 10 לפרסם את תיעוד המקרה. בתיעוד נראים המצילים מבחינים בתביעה באיחור של 5 דקות. גם המבלים הרבים שהיו סביב הבריכה לא הבחינו במתרחש. אנחנו בחרנו לחסוך מכם את התמונות הקשות. איתנו באולפן יושב ראש איגוד המצילים בני כנען, שלום לך. ערב טוב. ראית אגב את התמונות האלה? בהחלט. אתמול? ותגובתך, לקחיך? ככה. ישנם שלושה גורמים מרכזיים בדבר שאירע לצערנו. ככה, קודם כל נתחיל בהורים, מבלי להתייחס ספציפית למשפחתו של יעקב בן סימון, זיכרונו לברכה. ילד שמגיע לבריכה צריכים לקחת בחשבון שהמציל זה לא בדיוק בייביסיטר. הילד צריך להיות מלווה בהשגחה על ידי אח בוגר או בוגר אחר או ההורים. אי אפשר לשלוח ילד אל הבריכה, אם לא בטוחים אם הוא שולט לחלוטין בסגנון הצחייה, שיהיה במים הרדודים,
יכולים תמיד להיות מקרים יוצאים מן הכלל, אבל באופן כללי אי אפשר לשבת בכיסא נוח. אגב, אני חושבת שאין וזה... תקנה ברורה באשר לכניסת הורים. ילד עד גיל 13 שאמורים ללוות את הילדים שלהם. אז זו בשיקול הדעת, שלא נדבר עליו, אבל יש הורים שלא מפעילים תמיד את שיקול הדעת שאנחנו מצפים. רוב ההורים אחרי גיל מסוים, שזה 9-10, כבר לא כל כך מלווים את הילד, אם הוא יודע לזכות. אז מה אומרת התקנה? לא, מיכל, אני יכול להגיד לך, לי יש 4 ילדים, תואת לבוא איתם לבריכה, זה ברדק שלם. כל אחד הולך, אני מנסה, תופס אחד באוזן, אחד בבגד ים, אבל זה... אבל אתה לא שולח אותם לבד, ומצפה שהמציל... נתקדם. יהיה הבייביסיטר שלהם. דבר שני, זה עניין הנהלת הבריכה, מנהלי הבריכה, אז זה הולך ככה. לפי התקן, לכל מתרחץ אמורים להיות לפחות 3 מטר מרובע. סתם לדוגמה, אם גודל הבריכה הוא 450 מטר מרובע, אסור להכניס יותר מ-150 אנשים. אוקיי. ואז מספיק שיהיו 2 מצילים, שזה אבסורדי. 2 מצילים זה לא מספיק. אז אתה אומר לשפר את התקן. צריכים, לפי התקן הזה, להוסיף יותר מצילים. מה, מציל לכל דופן? אבל אתה יודע, אתה מצפה ממנהלי בריכות, בעלי בריכות, ברוב המקרים מקומות פרטיים, שישקיעו, שישימו שם הרבה כסף. אתה מצפה, זה לא קורה, ומתרגלים, בדרך כלל לא מתרחשות תביעות, ואז מתרגלים, זה לא יקרה, זה לא יקרה, זה לא יקרה, ובסוף זה קורה, וכל החיסכון היה על השאף. חיסכון זה התשלום בסך הכל של 40-50 שקל שעה למציל, לא יותר מזה. עכשיו, לו במקרה המצער הזה, בבריכת בית יציב בבאר שבע, אגב, זו בריכה שלא בנויה על מנויים, אלא על כרטיסים. היה יום שבת, חם מאוד, הרבה נהרו לשם, היו הרבה מתרחצים, 2 מצילים זה לא מספיק. כל זוג מצילים אחר שנתפוס באקראי, זה יכול גם היה לקרות לו. מציל הוא בסופו של דבר בן אנוש, ואם הוא יסתכל ימינה, אי אפשר לדעת מה יקרה שמאלה. לו היה בכל דופן של הבריכה מציל, הייתכן מאוד שהמצב הזה... תגיד, בני, יש להם אחריות משפטית? איך זה עובד? יש להם... עכשיו קרה אירוע כזה, הם עכשיו חשופים... אני לא משפטן, אבל אני יודעתי, המצילים פעלו בסדר, הם לא נטשו את הבריכה... לא, שאלתי על ביטוח, אתה יודע, כי דבר כזה, זאת הסכנה המקצועית הכי גדולה אולי. למציל יש את הביטוח הלאומי, אלא אם כן הוא עושה ביטוח משל עצמו, אלא אם כן הוא שכיר בחברה שמבטחת אותו. בני קנן, תודה רבה לך. גם לכם, תודה. טוב, נשנה קצת אווירה, כי מחר זה יקרה שוב. פארק הירקון שערך אין ספור מופעים וקונצרטים, יערך את להקת רדיוהד. אבל מסתבר שלא כולם מתרגשים מהרעיון הזה עבור הדיירים שגרים בסמוך. מדובר במפגע רציני, במטרד. עכשיו הם טוענים שחברת גני יהושע מפרה את ההסכמים איתם על בסיס שיטתי. איצו זילברגר הוא אחד התושבים שנמצא כאן איתנו. שלום, ערב טוב לך. קודם אני מודה על ההזדמנות וגם מברך על התאגיד. נקשרנו בגסיסה של הערוץ ובאתי לברך. איצו, העיקר שאנחנו לא עושים חרש. לא, לא, עכשיו, יפה. לא, אנחנו רוצים להבין, האם אתה הולך להיות האדם שיפריד 55,000 מעריצים משולהבים? תענוג. תראי, אני אגיד לך מה התענוג, איפה אני באתי לדבר פה על הפקרות. ברשותכם, בואו נעבור לנימה רצינית. כן, כן. שלטון החוק אומר את הדבר הבא, שטח ציבורי הוא לא של אף אחד, הוא של כל מדינת ישראל. לכן, אם אתה רוצה לעשות קונצרט לפילהרמונית, עד רבה. צהל מאהבה, עד רבה, חינם, לכל הציבור. אבל, כשאתה לוקח ואומר, סליחה, גנז אנד רוזס, בוא נביא 60,000 איש ליד הבית ונעשה שמח. עכשיו, זאת עיריית תל אביב וזה עיריית רמת גן, מפריד בינינו נחל הירקון. כן. עכשיו, למה הפקרות? תראו, בשנות 2000 התחילו ירידי טעם העיר, סירחון, בלגן, 500,000 איש כל פעם באו. הלכנו והתאספנו 100 תושבים, כל אחד נתן 100 שקלים. זה מאמץ אזרחי. לא, אני אמשיך מהר, מהר, הכל, אני לא... ואז הגענו למצב שיש לנו צו, או החלטה, פסק דין של בית משפט. כבוד השופט בן חיים. שאסר על אירועים כאלה? לא. הוא אמר, חברים יקרים, קודם כל ברור שאסור, אחד, אבל... הגביל אותם. מאחר ואתם... זה הגביל, אמר 12 אירועים, ופער של 17 יום בין אירוע לאירוע. למה פער? כי אז זה מאלץ אותם לפנות את הבמה, לנקות את השטח לאפס, לתת לאזרחים... וזה לא קורה היום. מה פתאום? היה גנז אנד רוזס, היה ב-2000 ו... היה ביום שבת, מוצא שבת. ועכשיו, וואפ! איצו, אני יכול לשאול אותך מה אתה אוהב לשמוע?
אני לא שומע, אתה לא מבין. לא שומע מוזיקה. לא, תביא, לא, לא תקשיב. אני, מה איתך? אני 88 FM מלא. אני יודע הכל, אבל תבין. אני מקבל את הגב של הרמקולים. מה הם מנצלים? שלכיוון תחנת הרכבת ומערב, שטח פתוח. לא מפריע לאף תל אביבי. אני גר 1,000 מטר מפארק הירקון. עכשיו, איפה ההפקרות, ברשותכם? יש צו בית משפט, לא, פסק דין, חלוט. ואז אתה רואה שמתחילים לזלזל בו. ואז אתה פונה, ולא עונים. מי זה לא עונים? מי מהרשויות? רובי זלוף, משה בו... סליחה שאני עושה להם את האוטינג, אבל לא נעים. ואתה פונה וכותב לבד. בצר לי... כשאתם מתקשרים למשטרה או לעיריית תל אביב... זה קונץ יפה. הקונץ אומר ככה, כשאתה מתקשר, אומר, סלח לי, קודם כל זה אירוע, אז אין לו זמן אליי בחיים, אבל אז מה שהוא יכול להוציא זה, יש לזה רישיון, ביי ביי. ונגמר. כמה שנים אתה גר שם? 20 שנה. ולא, ואני לא יהודי, ואני לא אוהב את זה שם. ולא נהנית אפילו מהופעה אחת. לא, לא יכול ליהנות, כי אני בגב של הרמקולים. אז שומעים את זה לבום, אתה לא שומע קצת מוזיקה. אני שומע בומים, לא, חברים, אני שומע בומים, אני לא נהנה, ותבינו, בלילה של ג'סטין ביבר, אף מסוק מעל הבית שלנו, ערב לפני, בחצות, 3:15, מעל הבית שלנו, למה ג'סטין ביבר רצה לראות איך ההופעה, מה הולך להיות? למה? אז עכשיו אני באתי לפה, תדעו לכם, שאני מלווה את רדיו עד כבר הערב. מחר, אני כבר יש עכשיו, מהצהריים, מ-5 מותר לעשות בלנס. אז צריך לעשות בלנס. אני נורא מצטער להגיד לנו כלקח אזרחי. התארגנו אזרחים, אספו כסף, יש פסק דין, ואתם יודעים מה אומרת עיריית תל אביב? תראו, משפט אחד, וזה הכל, משפט אחד ומספיק. אומרת עיריית תל אביב, כל ההסכם והמשפט הזה, כולו כלום. אז אנחנו כן נקבל את התגובה, רגע, אנחנו חייבים לסיים, מיצו, זה רגע, לא הופעה פעם. רגע, רק שנייה, ובזה אני מסיים. אם כל הסכם בית משפט הוא רק אחרי מופעים של 11 בלילה, הם אומרים, כל היתר מותר לנו, אז אתה אומר, בוא, זה לא משהו... תודה רבה, אתה צריך לעשות מופע משלך. מהמרפסת. עם רמקולים קדימה לכיוון פארק הירקון. ואחרון, רגע, עשו אותי נרגן. עכשיו, למה אני צריך לשלם מחיר של להיות נרגן? אתה נראה לנו מאוד שמח. תהנה בהופעה, זה מה שאתה יכול. צריך לשקול חלונות אטומים או מעבר דירה, אבל זה בחצי חיוך. טוב. תודה רבה. תגובת גני יהושע, האירוע היחידי שחרג ונכנס למגבלות של ההסכם הוא אירוע אירוסמית, ואכן הייתה הפוגה בינו לבין האירוע הבא אחריו של למעלה מ-17 ימים. החברה עושה כל מאמץ כדי להקטין ואף למנוע מטרדי רעש מהתושבים ומחייבת את מפיקי האירועים לזכור יועץ אקוסטי שמלווה את האירוע מרגע הקמתו ועד לפירוקו המוחלט. למה היועץ האקוסטי לא עולה לאיצו, לקפה, לסגור איתו את הפינות האלה? טוב, ברח מהאולפן, הוא לא שומע את התגובה. נצא להפסקה קצרה, מיד חוזרים. הערב בזמן אמת, תעשיית האשליות, הסיפור של אנשים שהתמכרו להימורי ווינר עד שאיבדו הכל. הלילה במועדון תרבות, 18 שנים לפטירתו של מאיר אריאל. הבנים שחר ואהוד בריאיון וגם טעימה מוזיקלית מהמורשת של אבא. הלילה אחרי חדשות הלילה. כאן בצד פתאום אני מרגיש כמו הפרעה. את מכירת המושג יזיזים? יזיזים? כן. כן. מה זה המושג הזה? זה אנשים שיש להם קשר סביב סקס. נכון. האם הייתם יזיזים? לא. אז מה עשית איתה 3 שנים? אז הייתי פרפרתי יותר מהזה. מבחינתך זה היה סטוץ או אהבה? אוהב אותי, כמו שאני שמנה ושעירה. אוהב אותי, כמו שאני. אבא, זה נראה לך הגיוני שאנחנו יוצאים להפלגה באמצע מלחמה? אני רוצה לדבר על אבא. מה יש לדבר על אבא? עזוב, זה לא מעניין. מעניין השחמט. יותר מעניין. יש עוד סיפור גדול. גדול. אתה משקרן. לא. זה בן שווה ממני. אבא אמר שעשית לו קטע, ושככה נכנסת להיריון. כך הוא אמר לך? כך הוא אמר לי. שקרן. דמר לו להצלם. רחל אגמון, שני, אחרי חדשות הערב. תהיו בטוחים שאותו השוטר שמגיש יד לעזרה ידע מתי הזמן לאכיפה קשוחה. שוטרי ישראל נמצאים שם יום יום להבטיח את שגרת החיים של כולנו. המשרד לביטחון הפנים, משטרת ישראל, מחויבים לביטחון שלך.
שחזרתם אלינו אחרי שתיעדת מאחורי הקלעים של קבוצת ביתר ירושלים ולה פמיליה, אותה קבוצת אוהדים מפורסמת, במאית הסרט מאיה זינשטיין, ספגה איומים, אוהדים קיצוניים, חלק מהם. אחד מהם נידון אתמול לעבודות שירות, מיד נשוחח איתה עוד קודם הצצה לסרט. מייצגים את עוד לביתר. אני גם אמרתי להם בצורה מאוד מפורשת, אם תמשיך בדרך הזו, אנחנו נעשה כל מה שאנחנו יכולים על מנת שלא תגיעו לסגל טדי ולמשחקי ביתר ירושלים בכלל. מאיה, שלום. שלום. 120 עבודות שירות, זה משביע את רצונך? אני חושבת שזה ראוי. אני גם לא מחפשת איזו נקמה. בעצם אחד הדברים האחרונים שהוא כתב לי זה שאני את שלי עשיתי, ועכשיו האחרים יעשו, והסרט הזה לא יצא לעולם. הסרט הזה יצא, הוא מאוד מצליח, והוא הוקרן בארץ ביסדוקו ובכל העולם, נרכש להפצה בנטפליקס ובבי-בי-סי. ומבחינתי זה היה ניצחון. אבל אני כן מאוד שמחה שהוא כן, זאת אומרת שכן היה משפט, שהוא כן קיבל עונש, כי אני חושבת שעל מילים צריך... התייחסו ברצינות במשטרה על האיומים האלה? זה לקח להם קצת זמן. זאת אומרת, הוא המשיך להתקשר, הוא התקשר אליי 4 ימים ברצף, 3-4 פעמים בשעה. לקח להם בין 4 ל-5 ימים לזמן אותו לחקירה. וגם אז, כמו שאמרתי, הוא המשיך לכתוב, אז... תגידי, מאיה, זה סיפור הרי נורא ישראלי, יש פה תנועות נגד וביתר נורדיה וכל... את יודעת, יש פה ממש תהליך של אוהדי ביתר ישנים שקצה נפשם, אני גם בתוך הלופ הזה, אבל זה לא... את יודעת, שהם מוציאים את זה החוצה, ומדברים על אוהד כזה שמציק לך ועל כללות כאלה, זה אולי משהו שאי אפשר להבין אותו באמת בחוץ. לא, קודם כל הסרט לא, בסרט אין את עניין האיומים והסיפורים הם לא קשור. אני כן יכולה להגיד לך, אני הסתובבתי עם הסרט הזה בכל העולם, ואני חושבת שדווקא אנשים מאוד מצליחים להבין שזה סרט שמדבר על התקופה שלנו, ולא רק בישראל. זה בכלל בעיניי סרט שהוא הרבה מעבר לכדורגל. בדיוק, הוא בעצם סיפור. איזושהי בבואה של החברה דרך הסיפור הזה של המשחק. נכון, בדיוק. בדיוק, איך בעצם קבוצה קטנה יכולה להשפיע ולהשתלט על הרוב. והסיפור הזה הוא גם, אנחנו לפני שנתיים, טראמפ היה שוליים מהזויים של המפלגה הרפובליקנית, והיום הוא נשיא ארצות הברית. לא, לא היה בכלל רפובליקני אז באותם ימים. בדיוק, אז בעצם, אז אני חושב, ואני רואה איך כל האנשים בעצם כן מצליחים לתרגם את זה לעצמם. מה שאני שומעת זה אף מילה רעה על ישראל בעקבות הסרט, אלא דווקא שגם אצלנו זה קורה. זו תופעה כלל עולמית, ולכן גם הסרט הזה מצליח. מצאו לחברים אחרי הסרט הזה מאוהדי ביתר, לאו דווקא מלה פמיליה? כן, לחלוטין, כן. אנשים שחושבים שעשית להם שירות טוב? אגב, אחרי שהסרט יצא לא קיבלתי איום אחד, כי אני חושבת שהסרט הזה, אתה יודע, אחרי הפרמיירה בפסטיבל ירושלים שנה שעברה, יצא עיתונאי אחד ואמר לי, תשמעי, אני ממש מופתע, את לא שונאת אותם. ואמרתי, למה שאני אשנא אותם? למה בכלל לעשות סרט על משהו שאתה שונא? אבל יש אוהדים שצפו, למשל, ראו את עצמם, נבהלו ושינו את תפיסת עולמם? תשמעי, אני לא יכולה לדבר בשם כל כך 300,000 איש. אני כן יכולה להגיד לך שהמון אוהדים כותבים לי שזה מאוד כואב לנו לראות, ואני אומרת להם, האמת שזה אמור לכאוב, כי זאת הדרך, זה הקבוצה שלכם, וזאת הדרך שלכם, ומכאן אתם יכולים לשנות, ולהחזיר את זה לדבר המדהים הזה שזה היה פעם, וזאת הייתה קבוצה מדהימה. תודה רבה. תודה רבה. באתי מסיניים נקודות ירוקות של חיפה, אבל אני חושב שבירושלים יצליחו לה. תשמע, העניין הוא שצהוב פשוט לא מתאים לג'ינג'יות. יכול להיות. לא אתווכח. תודה רבה. תודה. הן רצו להיות בנות מאז שהן זוכרות את עצמן, כך מעידות כמה וכמה ממשתתפות שיחת בנות שעלתה השבוע בהוט. בדרך הן חוו שנים של תחושת חריגות, התמודדו עם דחייה חברתית ועברו גם ניתוחים פלסטיים לא פשוטים בדרך למטרה. עכשיו הן מדברות, אנחנו מיד נדבר עם שתיים מגיבורות הסדרה, אבל קודם נראה קטע מתוך הפרק שישודר הערב. אני נוסעת יום אחד בכביש 6 ברכב מקביל אליי, נוסעים שניים, נהג בשנות ה-20 לחייו, היום שלי ידוע בשנות ה-30 לחייו, והם פשוט כאילו, את רואה שהם נוסעים כאילו ממש במקביל אליי, והוא מנסה להתחיל איתי. ואז אומרים לי, אוקיי, תעצרי בצד, יאללה, בואי נעצור בצד. יצאתי מהאוטו, הוא בא, אומר לי, אולי יוצאים בערב לבר? אמרתי לו, סבבה, מתאים לי.
אז הוא אמר לי, באיזה שעה לאסוף אותך? אמרתי לו, ב8. ואז אני אומרת לו, אתה יודע שאני טרנסית? אז הוא אמר לי, אוקיי, אז לא נצא לבר, אבל אני מוכן לבוא אלייך ושנעשה סקס. שלום לבר ספיר, שראינו אותך עכשיו בקטע, וגם גילי חסון. בסון. בסון, סליחה. ערב טוב. טוב, צפיתן, ככה ניסינו לפרש את המימיקות שלכם בפנים. שום דבר לא זע. בוטוקס. אוקיי, אז תשובה מצוינת. ובכל זאת, הסדרה הזאת, אנחנו לא צפינו, אבל הבנו מהחבר'ה שלנו שמרתקת מאוד, חושפנית מאוד. היו לבטים, היו דילמות, או שהכל פתוח ואין שום בעיה, אפשר לדבר על הכל, בבית, כאילו אין מצלמה בכלל. אני יכולה להגיד שהדבר הגאוני שאורי סאלי עשה, הבמאי והעורך של הסדרה, זה בעצם לאפשר לנו לבחור מי החברות שאנחנו מארחות, איפה אנחנו מארחות, מה אנחנו אוכלות ועל מה אנחנו מדברות. אז התחושה הייתה מאוד נוחה ונעימה, כי זה ערב שקורה אצלי בבית בערך אחת לשבוע, אז זה לא משהו שהיה לי לא נוח או מפחיד, ההפך, זה כאילו הסביבה הכי תומכת והכי מאפשרת. תגידו, אתן מעלות דילמות שעולות, שעולות עכשיו על השולחן הציבורי, היה לו מזמן מגישה בערוץ הילדים, ודובר על איזה גיל אפשר להחליט, איזה גיל זה נכון להחליט. דילמות... אתה סיפרת על... כן, כן, כי, אני, כי לי אין תשובה טובה, לא, אני לא יודע להגיד... בגיל 14 שעשה את הניתוח. אני זה נשמע לי ככה שהגיל הנכון זה 18, יכול להיות שאתם חושבות אחרת, אבל זה נראה... יש המון המון דילמות ציבוריות שכל הזמן אנחנו סביב זה. לדעתי הגיל הנכון הוא בעצם כשהילד ילדה מעלים את הבעיה. אנחנו יודעות את זה, מאז ומתמיד רק מדכאים אותנו. בגיל 18 יש לנו את החופש להחליט, אבל אני הייתי עושה את זה בגיל צעיר יותר אם היה מתאפשר לי. חושבת שזה היה הרבה יותר טוב. ואין כזה דבר שחושבים ככה ומשנים את הדעה הזה? ברגע שילד בא ומעלה את הסוגיה הזאת, את חושבת שצריך להגיד לו רוץ על זה? אני חושבת שיש דרכים לדבר איתו, לבדוק. אני חושבת שבתור ילדים זה בא ממקום יותר טהור ויותר נקי מאשר אצל המבוגרים. גילי, באיזה גיל את עשית את הניתוח? אני עברתי את הניתוח לשינוי מין בגיל 30, לפני 2.5 בערך. ובהמשך למה שבר אמרה, אנחנו לא פסיכולוגיות, אנחנו לא נשות מקצוע, אנחנו נשים שחווינו את הדבר על עצמנו. אני לא אגיד לילד בן 14 או ילדה בת 14 אם זה נכון או לא נכון. אני חושבת שיש אנשי מקצוע הרבה יותר חכמים ומלומדים ממני, שיגידו האם זה המקרה של דיספוריה מגדרית, והאם באמת ראוי לטפל באמצעות ניתוחים, כדורים או שיחות. נדבר איתכן על הסדרה, מה חשוב, איזה מסר עיקרי רציתן להעביר? אני חושבת שהמסר העיקרי שאני רוצה להעביר בכל קו מנחה בחיים שלי, סיימתי בית ספר למשחק לא מזמן, שנה ראשונה אצל ענת ברזילאי, אני עושה תלבושות לבמה, אני מופיעה, ואני חושבת שזה המסר שלי. על הדרך אני גם טרנסית, על הדרך יש לי גם חוויה מסוימת שמשמשת אותי לאומנות שלי, לדברים שאני עושה, אם זה להנחות נשים צעירות ולהוות להם איזשהו מנטורינג, זה משהו, דבר שמאוד מאוד חשוב לי. זה לא תעודת זהות שלך, כשפוגשים אותך את... לגמרי, לגמרי לא. לגמרי, לגמרי לא. פוגשים אותך, זה אספקט חשוב ומהותי בחיים שלי, הוא העצים אותי מאוד, אני מעצימה באמצעותו, אני יוצרת באמצעותו, אבל אני גם הרבה דברים אחרים. לא. גם אין צורך. לא רואה בזה צורך. אנחנו בני אדם, לפני הכל, זה בכלל לא משנה. אני חושבת שבעצם שאני טרנסית זה רק מוסיף לאישיות שלי, לניסיון שלי, להבנה שלי. לגמרי. לראייה של העולם, לניתוח. זה לא משהו שאני צריכה לבוא ולהתנצל עליו. הסדרה הזאת היא מאוד חשופה. שתכן מעידות שאתן לפחות מרגישות עם זה בסדר גמור. מרגישות עם זה נוח. יש משהו שהחלטתן שלא לחשוף בסדרה? אני לא רציתי לחשוף את העבר שלי, זה נראה לי מיותר. זה נראה לי משהו שאין צורך להתעסק בו. יש עתיד מקסים, עתיד ורוד. בוא נתעסק בעתיד. תגיד, יש קהילה? יש קהילה טרנסית שאתם יודעים כמה חברים בחברות? אני חושבת שלשאלות... סליחה שאני אומרת, זו שאלה ארכאית לחלוטין, זאת אומרת... מה זה יש קהילה? סליחה, אני לא יודעת כמה בישראל שמתמודדות עם אותה בעיה? אתה יודע כמה גברים יש בישראל? אתה בקשר עם כולם? לא, אני יודע כמה גברים, פחות או יותר. אוקיי, אני לא יודעת כמה טרנסיות יש, ואני לא בקשר עם כולם. יש קהילה בארץ של טרנסיות,
אני לא יודעת לגבי גילי, אני יודעת לגביי, אני לא חלק ממנה, אבל היא קיימת, רואים אותה. זה חשוב, אני חושבת שהשאלה של יוז מתייחסת לחבר'ה צעירים שמבקשים לקבל תשובות מסוימות. אנחנו חייבים לסיים. תודה רבה. עד כאן לערב, תודה רבה שהייתם איתנו, אנחנו נהיה כאן גם מחר. עכשיו נעביר את השידור לגאולה אבן סער, שלום.